שלום. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. דוקטור, יש לי בעיה. כן, במה אני יכול לעזור? יש לי בקשה קצת חריגה. תן לי לנחש. הרמת חזה, נכון? לא, אני רוצה... רגע. מתיחת פנים? לא. אני יודע. ניתוח אף. לא, זה משהו קצת יותר כלל גופני. לא. אני כבר מזמן לא מבצע שינויי מין. אתה לא יודע לקרוא. לא, דוקטור, זה לא זה. אז במה מדובר? אני רוצה להיות תימני.